אז היום אנחנו נדבר על הקשר שלנו ללב שלנו. אישה היא כולה רגש, אישה היא כולה חיבור, אישה היא כולה תקווה וציפייה איך אומרים לפעמים שאנשים קצת יותר קל להם לדמיין, קל להם לחוות רגעים, הם בכוח הדמיון שלהם מגיעות רחוק מאוד. ברגע שהצד השני הוא מאוד ריאליסטי, מאוד בכוח המחשבה, מאוד, אני יודעת, גבר הוא כמו ספר הלכה והאישה היא כמו איזה ספר פילוסופיה, הוא מאוד ככה הלכתי, רציני, חד משמעי, חלק, והאישה, אמרנו שגבר הוא מאוד סטטי, הוא מאוד יכול להישאר במקום, מאוד מקבל את הגזרה, הוא מאוד קשה ויציב. גם כשהקדוש ברוך הוא מנסה את עם ישראל, אנחנו רואים את הדבר הזה. אנחנו רואים שבתוך הגאולה, לפני הגאולה, בתוך השיעבוד, בתוך השבר, יש איזשהו מין התנהלות כזאת יוצאת דופן. מראה לנו הקדוש ברוך הוא מי זה הגבר ומי זאת האישה. מראה לנו הקדוש ברוך הוא, תקשיבי אם לא הבנת עד היום, גבר מקבל עול. גבר נכנס לשיעבוד, הוא נכנס לשיעבוד. הוא נכנס למצב, מצב סורווייבר כזה, הוא שורד. מצב הישרדותי. זה הגבר. האישה לעומת זאת. ואנחנו נראה, אנחנו נפרק איך הנשים דווקא מגיבות, כי זה מה שמעניין אותנו. אנחנו מדברות על הנשים שבמרכז הגאולה בעצם, כי מפה מגיעה הבטחה לדורי דורות. אנחנו נבחן את המעשים שלהם, ואנחנו נשאל את עצמנו, מה קורה כשיש איזשהו שיעבוד? עכשיו, שיעבוד הוא לא בהכרח מצרים ואלפי שנים אחורה וקושי או שואה חלילה או שבי או לא. שיעבוד, תפתחו לה את הדלת, בבקשה. תודה. זה לא שבי. כן, ברוכה הבאה, תשבי חיים. יש לך פה. שיעבוד זה לא שבי. שבי, כן. הריטלין שבי. מה שקורה פה זה שהקדוש ברוך הוא מבטיח גאולה. הקדוש ברוך הוא מבטיח גאולה, והוא אומר, וזה הפסוק, אני מצטטת, וידבר אדוני אל משה לאמור, אני אדוני, ראיתי את עמי אשר במצרים. זאת אומרת, תקשיב, אני רואה את העם שלי, אני רואה את השבר, אני רואה את הקושי, ואני בא לגאול אותם. גאולה של אהבה, גאולה מתוך צער ושבר. עם ישראל יורדים לשערי טומאה מאוד מאוד נמוכים. אומרים שהם רגע היו לפני שער ענון, והזוהר הקדוש מבאר שאם היו יורדים לתוך שער ענון לא היו נגאלים לעולם. היו משתעבדים במצרים לנצח. מה שבעצם קורה זה שהקדוש ברוך הוא בא ואומר, אני מביא גאולה מתוך האהבה שלי אליהם. אני מביא גאולה מתוך השבר. בהגדה של פסח אנחנו קוראים, ויער את עוניינו. רבי יואל מסטמר, זכותו תגן בעדנו בעזרת השם, אומר מה הקדוש ברוך הוא, מה היה שם? ושבתם תעלה עד האלוהים, מה קרה שם? מה זה ההנקה הזאת שהייתה שגרמה לגאולה? הרי עם ישראל מה עשו? לא עשו שום דבר בשביל להיגאל, בתכלס. הם היו משועבדים, מה הם עשו בשביל זה? מה הם עשו בשביל להיגאל? הגברים עובדים בפרך, ואנשים גם הן, כל הבן היאור תשליכו, זה אחד הנקודות הכי מצמררות בעם ישראל. אם חשבתם שסיפורי שואה זה דבר מצמרר, או סיפורים מהשביעי באוקטובר, זה כנראה רק מה שהנשמה שלנו יכולה להכיל. כי כשאתה הולך למדרש אגדה ואתה שומע מה המצרים עוללו לעם ישראל, את מבינה שמה שאת חושבת היום שנקרא צער, זה לא צער, זה על קצה המזלג. הצער שעשו להם, היו לוקחים את התינוקות וקוברים אותם בתית. הם היו שומעות את הצרחות של התינוקות מתוך הבנייה, מתוך הלבנים. הם היו צריכות לחסות את התינוקות, היו שמים אותם ממש, תיעודים מצמררים. רוע כזה זה דבר שאי אפשר להבין. ומה רבי יואל מסטמר אומר גרם לגאולה? דווקא הענקת שבר הזאת. המקום הזה של ענקת שבר שאני כבר לא רוצה להמשיך ואני כבר לא יכול לא להמשיך. זה צער מאוד מאוד עמוק.
צער מאוד עמוד עמוק. אבל מה הצער הזה דווקא מדבר? אומרים שהצער הזה הגיע שהייתה איזושהי פרישות דרך ארץ. אנחנו מנסים להבין מה זה פרישות דרך ארץ. אומרים שהגברים היו עובדים בפרך, והגברים היו עובדים בשדות, ליד היעור. ובגלל שהם היו עובדים ליד היעור, ליד השדות, ליד הנהר, הם היו מאוד עייפים, מאוד מותשים, ולא היו רוצים לחזור הביתה. עכשיו, גם מה יש לך לחזור הביתה? לאן תחזור? תחזור הביתה כשסיימת כל כך מאוחר, בשביל מה? אשתך נמצאת שם, אבל אם אשתך מתעברת ויוצאים ילדים, לאן הם הולכים? נזרקים ליערות. מי רוצה בכלל להביא ילדים במצב כזה? מי חושב בכלל על ילדים? מי חושב על יחסים? מי חושב על זוגיות? מי חושב על זה בכלל? אתה נמצא בשיעבוד, אתה נמצא בצער. אתה נמצא בשיעבוד נורא נורא קשה. אז אתה לא מצליח גם להיפתח לזה. שם הגברים היו מונחים. ולכן הם פרשו דרך ארץ מנשותיהם. כשאנחנו קוראים פרישות דרך ארץ, מה אנחנו מבינים שמה הם עשו? החליטו שהם לא נפגשים עם נשותיהם, לא מקיימים יחסים, לא עושים פרייה ורבייה. בכל אופן, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא בא ואומר למשה רבנו, לך לעם ישראל. ועם ישראל מה עושים? לא מקשיבים לו, לא מקבלים. לא שומעים אותו. אומרים לו עם כל הכבוד, אין לנו מושג מה אתה רוצה מאיתנו, אין לנו מושג מי אתה ומה אתה מבלבל, עזוב אותנו בשקט, אנחנו נשארים בתוך השיעבוד. הם היו כל כך שבועים שהם אפילו לא יכלו לחשוב על להיגאל. הם לא יכלו לחשוב לצאת מתוך הצער. כמה פעמים אישה מרגישה ייאוש, מרגישה צער, מרגישה קושי, מרגישה דוחק מסוים פנימי שהיא אומרת לעצמה, עזבי, אני כבר לא יודעת מה יהיה. עזבי, אני כבר לא רואה את האור. עזבי, אני באמת לא יודעת מה יהיה. לא מצליחה. לא חושבת שזה יצליח, אני לא חושבת שאני יכולה. מה שאני רואה בעצמי זה או להישאר באותו מקום שלי, זאת אומרת סטטית, אוטומטית, להישאר באותו הילוך, או שחס וחלילה בן אדם נופל לכדי ייאוש, שמה הוא אומר? אני הולך לצד השני, אני הולך קיצוני. הרבה אנשים באיזשהו גיל מסוים, משהו אצלם, למה? לא סתם. כי הם אומרים, זה לא שעכשיו אני משנה הכל ואני נזרק לעזאזל, ומה שיהיה יהיה, מה שיציל אותי יציל אותי, מה שיקרה יקרה, מה שיבוא עליי יבוא עליי, או שאני קם ועושה צעד. הבחירה בחיים היא הנקודה שגאלה אותנו במצרים. מה עושות נשות ישראל? מה עושות בחורות ישראל? מה הן עושות? מה הן עושות? קמות ומתקיימות בתוך חושך. משמע, דיברנו על פרישות. בת ישראל היא ההפך מהגבר. הגבר נכנע לתוך השיעבוד. הגבר נמצא בנקודה שהוא כבר שמה, בשיעבוד, בקושי. מה עשי ללכת לאשתי? בבוקר אני אקום לתוך השיעבוד, אני אקום לתוך העבודה, אקום לתוך ההצלפות. אני קם לתוך הסבל, אני ישן בתוך הסבל, אני קם לתוך הסבל. אבל מה בת ישראל עושה? מה נשות ישראל עושה? באות נשות ישראל ואומרות, אני בוחרת בחיים. אני בוחרת בלהמשיך. לא משנה מה הקושי, אני חיה את הקושי. התורה לא באה ואומרת לך לבנות ישראל קל. היא לא באה ואומרת לך לבנות ישראל משהו, אני יודעת, פריבילגיה. המצרים הקלו מעליהם את הסבל. לא. ההפך. ותכבד העבודה הקשה. העבודה קשה יותר. העבודה רעה יותר. אכזרית יותר. אבל חז"ל באים דווקא ואומרים, בשכר נשים צדקניות שהיו באותו הדור, נגאלו ישראל ממצרים. אנחנו שואלים את עצמנו, בשכר מה הם עשו? אוקיי, בחרת בחיים וקמת. כאילו הייתה לך ברירה. קמת לעבוד. מי שאל אותך בכלל. אז בשכר מה נגאלתם? בשכר מה חז"ל מבטיחים לנו שבזכות אותם נשים צדקניות יש לנו הוכחה, יש לנו חותמת מי זה בנות ישראל. בזכות מה שהן עשו אז, הקדוש ברוך הוא מעיד לדורי דורות, תקשיבו, לא משנה באיזה דור טיפלו, אני מאמין ויודע שיש לכן כוח בתוככן שלא קיים בשום מקום בעולם. לא רק בבנות ישראל, אלא דווקא במין הנשי. זאת אומרת, זה לא עם ישראל בכללות שהביאו גאולה, לא. זה בנות ישראל שהביאו גאולה.
מאיפה בנות ישראל יכולות בכלל להביא גאולה? כאילו, בסופו של דבר, אישה פשוטה תבוא ותגיד, סליחי לי, גברתי, אני לא עושה יותר מדי. בקושי לומדת תורה, אני יודעת, איתים לתורה אולי פעם בשבוע, שומעת שהוא פה, שהוא שם, תוך כדי בישולים. ארגונים, ילדים, סידורים. בכלל, מי שרווקה חי את החיים, כאילו, היא לא כל כך מרגישה. מי שיותר, מי שפחות. קשה מאוד להגיד, אוקיי, אני יכולה להביא גאולה. מאיפה אני אביא גאולה? ואני אדמו"ר? מאיפה אני אביא גאולה? מה לי ולגאולה? אז מאיפה בנות ישראל מביאות גאולה? יש לנו דוגמה נהדרת. כי הגאולה בעצם לא הגיעה מתוך הקדוש ברוך הוא בא ואומר לו, לך תגאל אותם, אומרים, לא מאמינים לך. מה קורה שם? מה קורה שם בנקודת השבר הזאת? מה קורה בנקודת השבר הזאת? אנחנו מגיעים למצב של בחירה. שבא בן אדם ושם לך את הרעיון בראש, תקשיבי, את יכולה להיגאל. אוקיי, זה כמו איזה זקיק. תקשיבי, את יכולה להיגאל. מצב נתון. הגאולה הגיעה? לא. מה קרה שם? מה אמרנו בשיעור הקודם? כמה זמן כל מכה הייתה? שבוע. אנחנו פה עד מכת ברד. עד מכת ברד פרשה הזאת. זאת אומרת, יש לנו כמה מכות טוב, זאת אומרת, כל מכה היא שבוע. דם, צפרדע, קינים, ערוב, דבר, שחיל, ברד. יש לנו 7 שבועות. כל הפרשה היא 7 שבועות של סבל וייסורים. באים אלייך, אומרים לך, את נגאלת. מה את חושבת? מחר בבוקר אני קמה, זהו, נגמר. לא. כל שבוע איסורים. כל שבוע איסורים. את אומרת, הנה אני יוצאת מזה, ואת קמה בבוקר ואותו דבר. הנה אני יוצאת מזה, ואת קמה בבוקר ואותו דבר. ואת אומרת, הנה מחר אני יוצאת מזה, וגם לא מחר, וגם לא מחרתיים, וגם לא שבוע ולא שבועיים. 7 שבועות, וזה גם לא נגמר. ככה ברד, מה יש לנו? מה יש לנו אחרי ברד? מכת בכורות. זאת אומרת, המכה האחרונה. חושך מכת בכורות. נכון, עוד 2 מכות. זאת אומרת, עוד 2 שבועות. בטוטל אמרנו 1.5 חודשים, נכון? יש לנו עוד 2 שבועות. זאת אומרת, הנקודה היא כזאת, שהבנות ישראל לא אמרו, אוקיי, קמתי בבוקר, לא ניגלתי, עבר שבוע לא ניגלתי, עבר שבועיים לא ניגלתי. הם באו ממקום אחר. שהקדוש ברוך הוא במעמד, בפרשת תרומה, מבקש מבני ישראל, תביאו לי תרומה. כולם מה מביאים? זהב, כסף, אבנים טובות, נחושת, דברים טובים. בנות ישראל מרגישות בבטן, מתהפך לי. אני רוצה להביא משהו לבורא עולם. מה תביא לו? תשאל. מה תביא לו? במדבר. עכשיו יצאת משעבוד, מה תביא לו? היו להם מראות קטנות. אני אביא לו את המראה שלי. הקדוש ברוך הוא יעשה עם המראה שלי. באות כל בנות ישראל למשה רבנו עם מראות קטנות. לא מראה, אלה מראות קטנות. מביא את משה רבנו את המראות. משה רבנו מה אומר להם? מה אתם עושים? אומרת לו, זה התרומה שלנו למשכן. אומר לה משה רבנו, עם כל הכבוד לכם, תעשו סיבוב, תחזרו לאוהל, עזבו. מה, תביאה לי מראה. מה את עושה במראה הזאת? מתייפה, מתייפפת, מסתדרת, מתארגנת. זה לא מה שזה, נשמה, זה קודש פה. זה קודש פה. מה את מביאה לי מראה שאת מסתכלת בה כביכול? זה לא מן הראוי. מתגלה לו הקדוש ברוך הוא ואומר לו, משה רבנו היקר, עבדי הנאמן, תשמע לי טוב. התרומה של אלה חביבה עליי ביותר. ומשה רבנו מתפלא מדוע? חז"ל מזכירים. המתנה של אלו חביבה עליי ביותר, כי אלו הביאו גאולה. איך בעזרת מראות בנות ישראל הביאו גאולה? בואו נספר לכם. אמרנו שהיה שיעבוד והייתה פרישות, והגברים ישנים בשדות, ואנשים בבוקר יוצאות לעבוד. 210 שנים של שיעבוד, ומצרי לא נוגע בבת ישראל. מה זה יכול להיות? אומר הזוהר שהמצרים היו כמו סוס וזנאי. הם היו ממש, היה להם תאוות ניאוף מאוד מאוד קשה. ולכן, זה לא מן ההיגיון בכלל. תעבוד כל היום עם נשים ובנות ישראל יפהפיות, תעבוד כל היום עם נשים ולא תרצה לחתור ולא תיקח אותה. הרי זה, בואו, קצת, גבר שהוא לא במיטבו, בנפשו, לוקה בנפשו, מה יעשה לאישה חסרת אונים? מה היו עושות את הנשים צדקניות שאפילו המצרים לא היו נוגעים בהם? היו לוקחות את המרות, מורחות טיט, מתלכלכות, מתקערות, מלכלכות את עצמן, מחרות את עצמן באותן מרות.
מסיימות עם המצרים, חוזרות הביתה, מה עושות? שוטפות את עצמן, מתנקות, מתייפות, הולכות אל הנהר, ועם סיר היו דולות מים, 2 סירים, מספרת הגמרא, היו דולות מים, לוקחות סיר אחד של מים, ואומרות הקדוש ברוך הוא, זה לעשות, ככה לשטוף, לרענן את בעלי. לוקחות סיר אחר, ומה עושות? לוקחות דגים, מושות דגים מן המים, מבקשות הקדוש ברוך הוא שיעשה להם נס על מנת שיכינו לבעלים שלהם אוכל. והיו הולכות לבעלים בשדות, ורוחצים את הבעלים שלהם, קצת נותנים להם מנוח לגוף, לנפש, קצת לרפות, מים זה חסד, מרפא את הנשמה מאוד, מי שיש לו עצבות, צער, קושי, מקלחת, מים חמים, זה מאוד מקל, מאוד משחרר לחצים, מוריד הרבה סטרס, מים זה המקור חינמי לכל אחת, לא חייב איזה חופשה מפונפנת ולא חייב איזה ספא, תמלאי לך איזה אמבטיה בבית, אפילו כנסי למקלחת חמה, תראי איך את כבר מרגישה יותר טוב. היו מנקות אותן, לוקחות הדגים, מאכילות אותן, ואז לוקחות את המרות הקטנות, ומסתדרות, ומתייפות, ואומרות על הבעלים שלהם, תראה איך אני נראית. אם אני חביבה בעיניך, לא חביבה בעיניך, תראה. וכאילו מתחילות לעורר אותן, להבעיר בהם את התשוקה בחזרה, על מנת שיהיו איתן, על מנת שיזדווגו איתן, וכך היו מתעברות. וכמה מה מספרת, היו מתעברות 6 בכרס. 6 ילדים בכרס אחד, כן. ועכשיו מה הם יעשו? כל הבן הילוד, היאור תשליכו. מה יעשו בנות ישראל? היו ממש הולכות, והקדוש ברוך הוא, היו אומרות, אנחנו לא יכולות ללדת עכשיו בין המצרים, בתוך הבתים שלנו, אז מה נעשה? נלך מתחת עצי התפוח. תחת עצי התפוח, ככה גם בשיר השירים יש לנו משם פסוקים נהדרים, תחת עץ התפוח או הרתיך, ושם תחת עץ התפוח היו יולדות, והקדוש ברוך הוא היה עושה להם נס. היו יולדות, והיה שולח מלאכים שיטפלו בהם וירפאו אותן. עכשיו, מה הם היו יכולות לעשות? לא יכולות לקחת את התינוקות הביתה, נכון? לא יכולות לקחת את התינוקות הביתה. מה היו עושות? הקדוש ברוך הוא היה עושה להם נס. היו הולכות לבתים, ואומרות לקדוש ברוך הוא, הנה, אנחנו משאירות פה את התינוקות, תעשה לנו, אתה, אחריותך, אנחנו לא הרגנו, אנחנו לא נעשה, אנחנו עשינו את המצווה, עשינו מה שיכלנו. הקדוש ברוך הוא, מספר את הגמרא, היה פותח את האדמה, פוער את האדמה, ובולע אותם לתוך האדמה, כשהמצרים היו באים. המצרים היו באים לחפש את התינוקות, היו שומעים כל בכי, היו באים והיו רואים שהתינוקות בולעת אותם מהאדמה, אז היו לוקחים חצים ומתחילים לדקור את האדמה. והולכים. ברגע שהיו הולכים, הקדוש ברוך הוא היה מוציא את התינוקות החוצה. היה שם ניסים השגחה פרטית, אבל אף אמא לא ראתה את זה בעיניים. אמא ראתה מלאך? לא. האמא ראתה את המצרים? לא, היא לא ראתה כלום. הגאולה והניסים התקיימו בתוך חושך. קודם כל תקיים את הנס, תקיים את האמונה שלך בחושך, אז אתה תצא לאור. אז אתה תראה ניסים שלא תיארת לעצמך שתוכל לראות בחיים שלך. אבל קודם חייב לקיים את זה מתוך החושך. וזה מה שבנות ישראל לימדו אותנו ואת כל העם הזה. ככה יוצאים לגאולה. מקיימים אמונה מתוך חושך, מקיימים מתוך ניסיון, ואחר כך זוכים לראות ניסים גלויים באור. אבל קודם תאמיני בי, תלכי איתי, תדעי שאני איתך, לא משנה מה, גם אם את לא רואה אותי. גם אם יש הסתרה מוחלטת, גם אם יש חושך, זה לא משנה. את ממשיכה ללכת. את ממשיכה לצעוד. וזה מה שהקדוש ברוך הוא מבקש קודם כל מבנות ישראל, צרו איתי קשר. תבינו, אל תשאירו אותי בשמיים, אלא קחו אותי אליכם. ופה זה ממש ממקום שכתבנו כמה פעמים ודיברנו כמה פעמים את הדבר הזה, שהמדרש מביא מהנביא ישעיהו, שהקדוש ברוך הוא פונה לנביא, העם במצב לא טוב, ואומר לו, בבקשה ממך, תכנס לי את בנות ישראל. מה לא מה? תכנס לי את הנשים, לא את האנשים. אני לא רוצה את הגברים עכשיו. אני רוצה את הנשים. והקדוש ברוך הוא בא ופונה ואומר להם, תקשיבו לי, קומו, נשים שאננות. אתן יותר מדי בתוך השאננות שלכם. אתם יותר מדי בתוך הזאתי, אני לא יודעת מה יהיה, אני לא יודעת, תראי, אולי מחר, אולי מחרתיים, אולי שבוע, אולי שבועיים. אני חיה באיזשהו אוטומט, אני חיה באיזושהי רוטינה. הוא אומר לך, הקדוש ברוך הוא, תעצרי הכל. צאי מהשאננות שלך, קומי. קומי, דבר ראשון זה ציווי. צאי מהשאננות, זה בחירה. ואחרי שקמת ויצאת מהשאננות, תקשיבי טוב. אני יודע שאת בוטחת בי. יש אמונה ויש ביטחון. האמונה לא מספיקה לי עכשיו,
אני גם רוצה את הביטחון שלך. אני רוצה שקומי ותבטחי בי, קומי ותדעי שאני זקוק לקשר בינינו. אני לא בראתי אותך, זרקתי אותך למטה ואמרתי לך, תסתדרי. אני בראתי אותך ואמרתי לך, רדי למטה, אני איתך. אני מתנהל איתך בכל צעד ושעל, כל קושי שבא לך בחיים, תדעי זה ממני, כל טובה שבא לך בחיים, תדעי זה ממני. וזה המסר הכי חזק של בנות ישראל, העם הזה, תקשיבו טוב. הגבר בוחר בפרישה מוחלטת, אני מקבל את השיעבוד. אני פורש, אני מקבל את השיעבוד בכל הכוח. אני ישן בשדה, אני מתמסר לשיעבוד. מה אתה ישן בשדה? לך הביתה. לא. אני מתמסר לשיעבוד. אישה לעולם אסור לה להיכנע ולהתמסר לשיעבוד. אסור לה לעולם לעשות את זה. זה התנהגות גברית. מה אישה עושה? כמה. נשמה, פרישות דרך ארץ זה לא לפרוש מהחיים, אלא זה להמשיך לחיות. פרישות דרך ארץ זה תפרוש מהשיעבוד. אבל מה אתה פורש מהחיים? מה אתה עושה? החיים אומרים לי שזה בעלי ואני חייבת להתקיים, אני לא יודעת מה יהיה, אני ממשיכה. ובשכר הזה נשים זכו להביא גאולה גם בדור האחרון. ואיך מביאים גאולה בדור האחרון? איך מביאים גאולה בדור האחרון? בדור האחרון הדרך להביא גאולה קודם כל מתחילה בפנים. אדם לא יכול לשוטט בעולם אם הוא לא עושה עבודה פנימית תמידית. עבודה פנימית היא אחד הכלים הכי חשובים לאדם בעולם. זה לא שמחר בבוקר את מתוקנת, כי אם היית מתוקנת לא היית פה. קודם כל נקודת הנחה שתיקון הוא תמידי. לא בהכרח תמיד התיקון יהיה מאוד מעיק, קשה, לא תמיד יהיו ניסיונות של חושך כמו שדיברנו בשיעור הקודם, יש ניסיונות ויש גם רצף של חיים. אוקיי? זה לא כל החיים הם רצף אחד של כפרת עוונות כמו שאומרים. החיים הם דינמיים, הם משתנים. יש לך ימים שאת מאוד מאושרת, שמאוד כיף לך, שאת מאוד פורחת, ולפעמים יש התמודדויות. אני רוצה לדבר דווקא על הנקודה הזאת. עלה לי בשיחה עם אישה מאוד חשובה, מאוד יקרה, שמבינה המון בפנימיות. מה קורה פה בחיים של האדם, גם אישה שמצליחה לחזור בתשובה. טוב, שרדה את היצר הראשוני, שברה, עשתה את זה, חזרה בתשובה, אבל היא עדיין רווקה. אבל אני פונה דווקא לרווקות, לא רק, אני גם אגע בנשואות, אבל אני פונה פה לרווקות לאמירה, איזושהי אמירה מאוד, כמו עם איזה סטייטמנט מאוד ככה נוקב, אבל צריך להאמר. בחורה צריכה לדעת, וזה כן, גם מאלה שיש להם בני זוג, אוקיי? בחורה צריכה לדעת. יסוד מאוד מאוד עצום בחיים שלה. אם עדיין לא מצאת את עצמך תחת חופה וקידושין, זאת אומרת שיש לך עוד שיעור לעבור בחיים. השיעור הזה הוא שיעור שלך. ורק את יכולה לעבור את השיעור הזה. זאת אומרת, עד שאת לא נשואה, את לא תחת חופה, יש לך שיעור לעבור. אם עדיין לא התחתנת, זה כי הקדוש ברוך הוא משגיח עלייך ברמת השגחה של אימא על תינוק שרק נולד. זאת רמת ההשגחה. הוא לא מוציא אותך עדיין לעולם הגדול, לעולם שבחוץ. וזה לא משנה בת כמה את. זה לא משנה גיל. הקדוש ברוך הוא אין אצלו, היא גדולה, היא לא גדולה, אצל הקדוש ברוך הוא זה לא. הוא משגיח עלייך ברמת הדיוק, יקרה שלי, יש לך שיעור. כל זמן שאת בורחת מהשיעור, כן, גם לאוסטרליה, לצד השני של העולם, אני יודעת, כל אחת תרחב בדמיונות שלה, אני טסה לפה, אני טסה לשם, יש בלי בחורות, עזבתי את הארץ, ברחתי, לאן? לא יודעת. למה ברחת? עזבת את השיעור שלך. את בורחת מעצמך. כי מה יקרה? או שהשיעור הזה יבוא בפנים אחרות, אני יודעת. בוס, איזה בחור שהכרת ואמרת, שמשמור, מה קרה פה? איזה חמה, אולי אם כבר שרדת את שלב א' ועברת לשלב ב'. בעל שלא נדע, אם מישהי נופלת על בעל שממש יש לה איתו תיקון ומירוק מאוד מאוד כבד, זה שם שמו. או, ובכללי, לתוך עצמה. אישה כזאת שעוברת את הרצון ואת הצורך לברוח, זה איזשהו בטן מתהפכת. אם תגידי לה איפה את מרגישה את הרגש, בטוח שהיא תגיד לך, זה משהו פה לוחץ. האיברים שלוחצים להם לא סתם לוחצים להם, לא סתם מעיקים עליה.
וזה לא מתפרש באיזשהו משהו חומרי, כי הרי היא יכולה לקנות את כל החומריות שבעולם, והיא יכולה לעבוד קשה ולהשיג הרבה דברים שהיא אוהבת והיא רוצה, אבל הם לא באמת ממלאים אותה. והשיח פה הוא פשוט, תראי יקרה, את יכולה לברוח לקצה השני של העולם, כמו שאמרנו, אבל השיעור מחכה. הוא לא נעלם. את שמה אותו בהולד, בהמתנה. השיעור שלך עם האדם המסוים הזה, אפילו, אני יודעת, במשפחות, לא משנה, השיעור מחכה, השיעור עוצר. השיעור נעצר, הוא מחכה. לא פתרת אותו בפרק א', ואם והצלחת לעבור את פרק א' וכבר התחתנת, הוא יבוא בפרק ב'. גם אם תיקנת דברים בפרק א' והגעת למצב שאת יכולה להשלים את עצמך וכן להתחתן, זה לא אומר שאת מתוקנת. אנשים חושבות, אני אתחתן וזהו, אני משחררת. אני נופלת עליו, אני נופלת על הזיווג, אני נופלת על הבעל, אני מתמסרת כל, מה את עושה? את נורמלי? את תפלי לתהום של ריצוי ושל שיעבוד, את תשעבדי את עצמך. אישה אסור לה בחייה לוותר על עצמה. אסור לה לוותר על עצמה. אישה חייבת לא להיות מרצה יתר על המידה, חייב לשים גבול ברור, יש לי את מה שעושה לי טוב וזה בראש ובראשונה. יש לי מה שמחיה את נשמתי וזה בראש ובראשונה, אני אוהבת אותך, אבל השיעור שלנו ביחד. והשיעור שלנו ביחד לא בא על חשבוני. כי אישה מרצה זה אישה שתקרוס, זה אישה שתיפול, זה אישה שתתעצב, זה גם אישה שחס ושלום יכולה גם להרים את הבית. כי בסופו של דבר היא קמה ואומרת, תראי, אני לא יודעת, אני רוצה לקום וללכת. לא אכפת לה מהילדים, לא אכפת לה מהבעל, לא אכפת לה מכלום. מה קרה? למה את רוצה לקום וללכת? כי ויתרתי על עצמי. היא ויתרה על עצמה שנים רבות, ופתאום היא קמה ואומרת, את המקום שלי עכשיו. עכשיו הבעל והילדים יכולים להסתכל עליה. אמא השתגעה. מה קרה לאמא? מה יש לה? אני עשיתי בשבילכם. אני נתתי לכם. נתתי לך. כפוי טובה. מה נתת לי? לא נתת לי כלום. ואז היא עוד יותר נשברת. אני לא נתתי לך כלום. את החיים שלי נתתי לך. את השנים הכי טובות שלי נתתי לך. כולם מכירים את המשפטים האלה, זה לא חדש. ולמה אנחנו מכירים את זה? כי מאיפה זה מגיע? ממקום של ריצוי. ולכן, נשים יקרות, אם לא עמדתם עדיין תחת חופה וקידושין, קודם כל תגידו תודה לבורא עולם שזכיתם לשמוע את השיעור. כי המקום של הגאולה לא מגיע ממקום של ריצוי. אתה מתמסר לשיעבוד, תתמסר נשמה. אני לא מוותרת על עצמי. אני קמה בבוקר, שומרת על כבודי, שומרת על חיי. נאמר לנו שבנות ישראל, ממה זכו בכלל שזה יבוא להן בכלל בגאולה? מה אנחנו יודעים על עם ישראל שמה עשו? לא שינו לשונם, שמם, נכון? ומלבושם, מה זה לא שינו לשונם? מה זאת אומרת? שמרו על השפה, שפת קודש. שמרו על הדיבור, דיבור יהודי. זאת אומרת, לא הכניסו את התרבות המצרית לתוך החיים שלהם. לא הכניסו את הבחוץ לתוך הבית. לא שינו את מה זה שמם. מה זה שמם? כאילו מה, לא שינו את השמות, לא שינו, זה לא היה רק העניין של השמות, זה שר עליה, לא. אלא לא שינו את מהותם, השם של האדם הוא כל כולו. לא שינו את המהות הפנימית בעקבות מה שהם עברו, בעקבות מה שהם עוברים. נשארו שלמים גם בשמם. כי טוב שם משם טוב. השם שלי, מי אני, מה אני, הייעוד שלי, זה לא משנה עכשיו איפה אני נמצאת, אני עדיין מי שאני. הרבה אנשים נוטים להתמסר מתוך כאב, מתוך ניסיון, אני נשברת, אני נופלת, אני קורסת, אני מסכימה לעצמי, אני מתירה לעצמי לעשות דברים קשים כאות מרידה. לא. אתה מורד בעצמך, אתה לא מורד באף אחד אחר. בקדוש ברוך הוא אפשר למרוד. אם בן אדם חושב שהוא יכול לעשות דווקא לקדוש ברוך הוא, יש לו טעות גדולה ומרה. בקדוש ברוך הוא לא מורדים. אתה מורד בעצמך. אם אדם מורד בעצמו, לא, סיפור שלו עם עצמו, קשה לו לחיות בתוך עצמו. ולכן מפה מגיע שלום פנימי. תעשי שלום עם עצמך. כי מה הרבד הבא שלנו? מה זה יש שם איזשהו עניין שלא, מפרש את הגמרא, לא הלשינו. שמרו את סודות הבית בתוך הבית. שמרו את כבוד הבית בתוך הבית. לא דיברו רכיל על החיות, על חברות, על שכנות, על אנשים אחרים. שמרו כל אחת לתוך, שמרו כמו יעלום. זה המשפחה שלי, זה הסודות שלי, זה מה ששלי, זה ביני לבין בעלי, זה ביני לבין חברתי, זה ביני לבין אחותי, זה שלי.
לבוא ולפה, יש אנשים גם, אתה בא, אתה רוצה אוזן קשבת, בן אדם בא מתוך צער, בא מדבר איתך, אתה הולך מעביר הלאה, מה עשית? גמרת את הבן אדם, שרפת אותו. בן אדם בא לקחת ייעוץ, בא לקחת עזרה, בן אדם הכי קרוב, תחשבו בן אדם בזמן של שבר, בא ומתייעץ איתך, ומה אתה עושה? מעביר את זה הלאה. אתה לא יכול להעביר את זה הלאה. יש פה נשמות, יש פה אדם שראה בך כל כך, ששמח עליך, ובגלל זה בא ופנה ודיבר ללב שלך. אתה לא יכול להעביר את זה הלאה. לכן מקום של ריצוי, אני חושבת שזה אחד המקומות הכי קשים ומרים שאישה יכולה להיכנס אליהם, ואישה נכנסת לשם בקלות, היא רוצה להראות, היא רוצה לתת. המשפט העיקרי שאני רוצה לסיכום, שבאמת נשים... יש לי זמן? תודה. אז אני רוצה, אז לא לסיכום, אני רוצה להגיד שנשים צריכות באמת קודם כל להבין, לעשות שלום עם עצמם. איך אני עושה שלום עם עצמי? שלום עם עצמי מגיע, כן, לחוברת, אני חוזרת למחברות, ואני אגיד לכם גם למה. הנה, מקום לסיפור אישי. גם כשאנחנו מתחתנים, אנחנו לא פטורים מניסיונות, ולא פטורים מלבטים, ולא פטורים משאלות ותהיות ומחשבות. אני חושבת שהכלא הכי גדול של האישה זה המחשבות שלה, כי המחשבות שלה מכניסות אותה לתוך, כמו שאמרנו, בדמיון, את יכולה לקנות עולמות. את כבר רכשת, אני יודעת, קרקעות בשווי מיליונים בדמיונות שלך, במחשבות שלך, את כבר במקום אחר. ולכן המחשבות הן מסוכנות מאוד. בחורה אומרת, אומרים לה סתם, מה את רוצה? איזה גבר את רוצה? אני יודעת מה אני רוצה. איפה את יודעת מה את רוצה? פה. אסון טבע. אסור לדעת פה מה את רוצה. כי פה, זה לא אמיתי. פרקי את זה. איך אני מפרקת את זה? דף ועט, שבי תכתבי. תראי ככלל, פה יש לך 200, בדף יצא לך אולי 10. למה? מה קרה? מה השתנה? מה השתנה? אני פתאום מסתכלת על דברים בנקודת מבט אחרת. פתאום רגע, זה וזה דומה, זה לא אותו דבר. שנייה רגע, האם זה מציאותי? האם זה קיים? לא מבחינת הקיים, הקדוש ברוך הוא יכול להמציא לי הכל, לא. האם מה שאני רוצה הוא רציונלי? האם באמת זה מה שנכון לי? זה מה שטוב לי? אני חיה ברמת חיים א', האם הגבר הזה לבל אחד מתחתיי, לבל אחד מעליי, זה מה שישנה לי את החיים שלי, אם הוא נכון לי או לא נכון לי? אני מסתכלת, על מה אני מסתכלת? על מה אני מסתכלת בחיים שלי? מה הרצונות שלי? מה העקרונות שלי? גם לבוא מנקודת הנחה של מי הגבר הזה? עכשיו, לפני שהוא שם לך את הבת נשמה, ואת כבר כאילו מתחת לחופה, ולפני שזה כבר לנצח נצחים, לקודש וכו', לפני כל זה. לפני ההתקדשות, לפני הקניין, לפני זה. שימי לב, מי הבחור? האם הוא מניפולטיבי? אם הוא מונע ממך דברים טובים? מה הוא עושה בשבילך? האם את מרגישה שאת צריכה לרצות אותו? את באה ממקום של ריצוי? אני מרגישה חייבת? למה? כי למה? ממה בא הריצוי? מאהבה והערכה. זאת אומרת, הרצון שלי להרגיש מוערכת, אני יודעת מוערכת זה דווקא לא רק בעיני בעל, בעיני אבא, בעיני אמא, בעיני אחותי, בעיני הסביבה, בעיני המרצה, בעיני המורה, בעיני... לא משנה. אני רוצה להרגיש אות הערכה. אני רוצה שיראו אותי. זאת אומרת, תמיד יש את זאתי שבכיתה או במכללה, תמיד מתנדבת, תמיד קופצת, תמיד עושה, תמיד רוצה, תמיד בעבודה, זאת שתמיד מתנדבת, זאת שתמיד... מאיפה את עושה את זה? מאיזה מקום את עושה את זה? ממקום שנכון לך, או ממקום שאני רוצה לקבל הערכה, אני רוצה שיראו אותי. זה המקום המוטה. או ממקום של אהבה. זאת אומרת, אני מרצה את בעלי, אני מרצה את הגבר שלי, כי אני רוצה שהוא אוהב אותי. אני חושבת שאם אני לא אתן לו, הוא לא יאהב אותי. אני רוצה להראות לו שאני טובה, אז הנה, אני מתמסרת. כי את מלמדת אותו דפוס אחד, אבל זה לא את. ועוד כמה שנים זה יקה בך, כי זה לא את. ולכן מתחילים להיות מקומות. בת בתלבושת א', ואחרי כמה שנים את לובשת תלבושת ב'. את לא יכולה לעשות את זה. את באת לגבר ואמרת לו, אדוני, אני א', ב', ג', ד'. הוא אמר, דעת, כן. מתחתן איתך. זה כמו שעכשיו אני אמכור לך נכס, ואני אגיד לך, גבירתי, הנכס הזה יושב על קרקע כזאת וכזאת, קרקע מופשרת וכו'. הנכס הזה יש לו ככה וככה וכו'. זאת אומרת לי, וואלה, נשמע לי טוב, בדעתי לקנות את זה, נכון? אני רוצה לרכוש את הנכס הזה, אני רוכשת את הנכס הזה, ומה קורה? גבירתי, סיפורים ומעשיות.
פתאום אני באה לבנות, האדמה זה כמו בולענים, הכל נופל, לא יכולה לבנות על הקרקע. מה קורה פה? כל דבר אני לוחצת שקע, נופל. לאן אתה נופל? לא, תראה, אני לא, יש לי הרבה משקעים מהעבר. גברתי, לא פותחים משקעים מהעבר אחרי כמה שנים של חתונה. אם את עדיין רווקה, זה הזמן לטפל במשקעים. זה הזמן לגעת בפצעים, זה הזמן לתקן בפנים. זה תהליך, אבל אפשרי. זה הזמן להסתכל עם עצמי ולהגיד, עצרו הכל. אני לא גבר, אני לא נופלת לשיעבוד, אני לא מתמסרת, אני לא ישנה בחוץ בשדות. אני חוזרת הביתה, אני מתקלחת, אני מתנקה, אני אוכלת, ואני יושבת לבדוק. מה אני באמת רוצה? מה עושה לי טוב? מה מחיה אותי? דברים שלא תורמים לי, אני מזיזה הצידה. כי אני חיה אותם תקופה, ואני רואה שהם לא תורמים לי. אני ממשיכה הלאה. מבינות? וככה, בחורה, אני אומרת לכם, כשבחורה תעשה עבודה פנימית, תוך שנייה, אני אומרת שנייה, כן, זה... אבל תוך שנייה היא תרגיש בתוכה שמשהו משתנה. אני כבר לא אותו דבר כי אני דואגת לעצמי. איך אמרה לי, את רוצה לעשות הליכה? קומי תעשי הליכה. זה לא כזה פשוט. אם הצלחתי לעשות הליכה? לא. אבל יכלתי לעזור לעצמי בדברים אחרים. אז אמרתי, אוקיי, נקודה X, אני רוצה לעשות הליכה. יכולה? לא, לא יכולה. אבל, אני יכולה לתת לעצמי דברים אחרים. האם עשיתי את זה? כן. דאגתי לעצמי, ראיתי את עצמי. ברגע שהגעתי למחברת שוב, הייתה לי שיחה שהייתה מאוד מרגש, כי אתה מרגיש, ואתה חושב, ואתה מדמיין, ואתה תוהה. גם לי זה קורה, כן? גם אני בן אדם. ואני חושבת, ואני מדמיינת, ואני נכנסת, והרגש, והלהט, והכל, והקושי, ובכלל הניסיון. חכמים אומרים שבכלל בזמן שבן אדם בניסיון, אין לו מוחין, נלקחים ממנו הדעת, נלקח ממנו המוחין, והוא כולו מסובב על מין, כולו לא מבין מה קורה עם עצמו. ואז אמרתי, רגע, שנייה, טיפ זהב שלי לכתוב. אולי אני אתחיל לכתוב. נתתי את הטיפ הזה לאחרים, אולי אני אנסה אותו עליי, נכון? התחילי לכתוב. ישבתי בפתקים וכתבתי את כל הרגש הרע שהיה. הצאתי אותו החוצה. במקום להטיח אותו באדם מסוים, תטיחי אותו בדף, הדף סופג. תטיחי, יודעת, בפתקים בטלפון, על הדף, לא משנה מה שנוח לך. תטיחי בכתב, גם לא בדיבור. בכתב, להטיח. אחר כך מה תעשי? תוך כדי הכתיבה, את תשימי לב איך את הופכת להיות אופטימית. את פתאום תגלי כל כך הרבה נקודות בתוך עצמך, כל כך מחשבות מחזקות ומרוממות, שתגידי, וואלה, אולי זה לא כזה גדול. אולי אני כן יכולה לצלוח את זה. הרי בסופו של דבר, את יכולה לצלוח את זה, כי השיעור הזה הוא שלך. אבל ככל שתברחי מהשיעור, מה הוא יעשה? הוא יחכה. העוצמה תגדל, כן, כי ככל שאת תהיי בשעננות וברוגע, את תחלישי את עצמך, את תחלישי את הכוח הפנימי. זה לא שבנות ישראל אומרות, היה לי קל. זה לא שהגמרא אומרת, תקשיבי גברת, את צריכה להיות חזקה, לא לפקוט, לא להתעצב, לא להרגיש כאב, לא כאב להם, בטח שכאב להם, שיעבוד, רצח, מי יכול ללדת תינוק ולהשאיר אותו ובבוקר לקום ולעבוד בפתאום ברעמסס, ומי יכול? קושי לא נורמלי, זעקה, כאב, ענקה, בוודאי שהיה קשה, אף אחד לא אמר לך שזה קל, אבל הם חיו מתוך זה, הם צמחו מתוך זה, והם הביאו גאולה. אז השאלה זה פה בחירה אישית. מה אני בוחרת? אני בוחרת להישאב לתוך שיעבוד, ששיעבוד מגיע למקומות נמוכים, שיעבוד מביא לידי ייאוש, כשאתה משתעבד ליצר הרע, אתה משתעבד לתאוות שלך, אתה משתעבד לתוך עצמך, לקושי שלך, לקשיים שלך, זה אני, קבלו אותי. סליחי לי גברתי, אבל העולם לא יכול לקבל אותך ככה, כי את באת לפה על מנת לשנות. אז באת לפה עם כלים, נכון, זה ארגז כלים שיש בתוכך. אני שמעתי בזכות אישה יקרה איזשהו פודקאסט יפה, ואומרת שם אותה אישה דבר מאוד נהדר. היא אומרת שהיא באה לעולם, אישה מאוד כעסנית, והיא אומרת שהבן שלה העיד עליה שאפילו פקיל אין לה, ומאוד שתלטנית ושליטה. אז היא אומרת, הרבה שנים היא שנאה את זה בעצמה. אבל משהו בתורת החסידות של הרבי שינתה אצלה את הגישה. הרבי לא רק שהעיר את הנשמות, העיר את העולם הזה, הרבי עשה דבר מאוד מאוד גדול, שבאמת הרבי זה הרבי מלובביץ', הוא עשה דבר מאוד מאוד גדול בעולם. הרבי יצר
לא רק הרבי לא ראה רק גברים, הוא ראה את הנשים. ברמה שהיא מספרת שהיה לה משרד פרסום, ויום אחד עשו איזשהו פרסומת, ושלחו את זה לרבי, והרבי אמר, אני רואה שיש, כאילו, היא שמה איור של ילד, אז הרבי שאל, ואיפה הילדה? זאת אומרת שהרבי ראה והראה לעולם, זה לא רק ילד, אלא זה גם ילדה. יש פה נשים שיכולות להפוך את העולם, והן נמצאות בינינו. יש לנשים כוח. היא שנים שנאה את המידות שלה, וחשבה שהיא צריכה לשבור את עצמה, ולהיות עקרת בית, ולהיות כזאת שמפרנסת כי בעלה אברך וכו', ולהכביד על עצמה עוד ועוד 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 ועוד. אני אומרת, אתם יודעות מתי התחלתי דווקא לעבוד, להצליח לגעת בנקודות האלה? כי אם את תשמעי אותה, את לא תאמיני מעולם שהאישה הזאת הייתה כעסנית. היא אומרת, ברגע שקיבלתי את זה, ואמרתי, הקדוש ברוך הוא שלח אותי עם ארגז כלים מדויק. הארגז כלים האלה, השליטה, המנהיגות, ההובלה, עזרה לי להביא עסק מ-0 ל-100. ולהיות אחד המשרדי פרסום הגדולים במדינה, במגזר החרדי, הכי גדולים. זה כלי שהשם נתן לי, השליטה. זה לא כעס מרמת כעסנות, כאילו, היא נתווה את זה, היא לקחה את הכלים ונתווה אותם לעבודת השם, נתווה אותם לעשייה, נתווה אותם לתכונות שבה. אבל מנגד, היא ידעה מתי כן להשתמש בהם ומתי לא להשתמש בהם. לכן עם הבעל מתייחסים בצורה אחת. בחוץ, בעסק, במקום שצריכה למנף, נהגי בצורה אחרת. אי אפשר לבוא באש לתוך בית. אישה צריכה לדעת מתי כן, מתי לא, מתי מנמיכים, מתי מורידים. ולפעמים קורה אחרת. אז כל אחת צריכה לעשות איזשהו שיעור פנימי, להיכנס לתוך עצמה, לעשות כתיבה עם עצמה, לראות מתי כן, מתי לא. איפה אני אימפולסיבית, איפה אני כעסנית, איפה אני חסרת סבלנות, מה המידות שלי בכלל, איזה מידות אני צריכה לתקן. מה אני דווקא אוהבת במידות האלה? מה אני אוהבת בהן? אל תשכחו לאהוב. מה אני אוהבת בתוך המידות? במידת כעס, אוי, שומו שמיים, בר מינן, תשימי אחורה, לא. יש בי מידת כעס, מה אני עושה עם האש שיש בי? מה אני עושה עם הכעס הזה? הכעס הזה, הקדוש ברוך הוא לא התניע אותו בתוכי סתם, אני צריכה לראות למה יש בי כעס. מה המידה הזאת? מה אני יכולה להפיק ממנה? כי עם ישראל נמשלו לזית. זית, נשמות יקרות שלי, שמן זית יוצא בקטישה, בכאב, בדוחק, בלחץ עצום. שם יוצא השמן הטוב ביותר. וזה שמן זית זך כתית למאור. שמן זית זך מתוך שיעבוד, מתוך קושי, מתוך דוחק. יש לך מידה שמכיסה אותך, יש לך מידה ששורפת אותך. יפה. תעשי ממנה שמן זית. תקחי אותה, תסתכלי עליה, תפרקי אותה. באיזה מצבים לא, באיזה מצבים כן. למה המידה הזאת יכולה לעזור לי ולמה היא יכולה להזיק לי? איפה הנקודות שבר שלי? שם אני תופסת את עצמי. איפה הנקודות זכות שלי? דווקא שהמידה הזאת יכולה לעזור לי. שם אני משתמשת בה. אז בעזרת השם, אני באמת מאחלת לכולנו לעבור תיקון שלם, לעבור תיקון טוב, בהארת פנים, בהארת עיניים, שהקדוש ברוך הוא יפתח לנו את העיניים, יראה לנו באיזה מקומות עלינו לתקן, ואיך לתקן, בשמחה ובאהבה. יש לכם שאלות? כן. אוקיי. איך אנחנו מגלים